סייעתא דשמיא, בידי במרום, בעמוד תו זין. נחזור מראשית המאמר, המצחה התפשט במתי בשבעין אלפי נהרים. התקדמנו אמת עמוד, כמעט עמוד וחצי, אבל היום שיש כאן יסוד חשוב מאוד בעניין של המציאות, של הגימל מאורות, גימל דברים או גימל בחינות במציאות של המאורות, אז לכן זה ראייה כללית בעולם הספירות של הבריאה, ויותר מהכל התיקון שנמצא כבר בראשית הבריאה. ואמה, תנא היי, מצחה התפשט במתן ושבעים אלפים. אנחנו במצח של זה, הוא כותב, במצח הזה מתפשט 270 אלפים נערין דיבוצינין דנערין מעדן אילאה, שמאירים או מקבלים את הארתם מהעדן העליון. הנושא הוא ודאי המצח של הדין, המשפט. כבר ראינו שבמצח הזה, שמה שנקרא שולט הדין, זה לא בדיוק שליטת הדין, היות שעומד הדין מלהתפשט. זאת אומרת, יותר נכון, מדובר ב... בדין שלו יגיע למצב של הוצאה לפועל. זו הנקודה החשובה שראינו במצח הזה. כשאנחנו במצח, או על ידי המצח של זה, דין היתיב, זאת אומרת שהדין לא יוצא. אלא יש פעולה אחרת של זיווג, שכמו כל פעולה צריכה לצאת על ידי זיווג, שיהיה זיווג של יסוד ומלכות, וזה מה שנקרא כתיבה וההוצאה לפועל, זאת אומרת על ידי המשרתים, כמו שראינו, ואז יש, ודאי בשלב מסוים, ההוצאה לפועל של כל ה... הדין, שכל הדין הזה. חוץ מהנקודה הזאת של שהדין משתכחין ולא פועלין, זאת אומרת ההפך מה שהיינו יכולים לסבור במאמר הקודם, זאת אומרת שיש כאן עניין לעשות את הדין. כן לעשות את הדין מצד אחד, ומצד שני, שיש יציאת הדין והאפשרות של בליעתו בשורש. הבליעה של השורש של הדין, הכוונה, זה כל הסוד של אברהם שרץ אל הבקר. בפסוק הזה יש רמזים, ולא רק רמזים, יש כאן פעולה מצד אברהם אבינו, משה בן יוסף, אחר כך להחזיר את הדברים לפני הצמצום. לפני הצמצום, זה מה שראינו בעמוד תו-ה. בעמוד תו-ה ראינו את שני הדברים האלה, שהכוח חיין המבליע הדבה בשורשו, וקשה לעשות את הפעולה הזאת, הכוונה להחזיר, כמו שאומרים, את הפתקים אל השורש, אחרי שיצאו, זהו, אין מה לעשות. לא, יש בקושי רב, כן, תוכל להימצא הפעולה הזאת של חזרה של הדין בשורש, כמו שהייתה אז. איפה הייתה אז? בצמצום. איפה נמצא הצמצום? במצחין האלה, במצח של זה. שם זה גזרת הרצון, שם זה הצמצום מתגלה. באריך לא מתגלה הגזרת הצמצום, גם שאריך עצמו הוא תחת המערכת של הצמצום, תחת אג והשבירה, אלא המצח מגלה על התיקון הכללי, על השלמות, על חזרת הרע לטוב, על הקפאת הדין וכו'. זה באריך, אבל בזה, מה דחר שמו, אלא בזה דווקא זה הדין, זה גזרת הרצון. לכן באמת
מכאן, ממיזה, זעירה פין, יש התפשטות של הדין כדי להגיע אל העולם הזה. אבל הקדוש ברוך הוא נתן אפשרות כזו, כמו שכותב בתחילת עמותה, ולהחזיר את הדבר אל השורש. זה קצת קשה, באמת הוא לא מתאר איך מחזירים את הדבר אל השורש. זה לא תשובה לכאורה פשוטה, זה לא התשובה של, לא של הושענא רבה, ואם זה עוד תשובה, אז גם החי הוא אותו דבר, וזה לא משנה, אם זה אותה תשובה, אותו מתכון של התשובה. אז הסביר, רמח"ל השכיל להסביר לנו שבאמת הדין הזה שנמצא בבחינת אדנות, בכל ה-400, זה דווקא כדי לא לעשות את הדין, כדי שהדין יתיישב ובינתיים במקומו, שלא ימשיך, שלא ימשיך הכוונה, שלא יתפשט אל התחתונים. אנחנו מכירים את הפטנט הזה, אם אפשר לומר, בעבודת השם, הכוונה בעשרת ימי תשובה, פעם בשנה, אז מחזירים תמיד אותנו הפשטנים, כן, למצב כזה שעוד פעם, עוד פעם תתחיל לעבוד, סליחות, תעזור בתשובה ואולי ירחם. ודאי כל מי שמעמיק יותר ויותר בהנהגה של התיקון ומה נעשה בכל שנה, זה לא בדיוק מה שחושב רוב העולם. אבל זה לא הנקודה עכשיו של היום. הנקודה היא שבמצח של זה, שהיה אמור להיות מיד כתיבה בספר, שזה לא, עכשיו זה לא עניין של ראש השנה, אלא שחז"ל מקשרים את זה כן לראש השנה. הכתיבה והחקיקה והגזרה, גזרת מילין וכו', וגם ההוצאה לפועל. המאורות, אנחנו מבינים איך פועלים. אם היו פועלים בדרך כזו דואליות, טוב ורע, אז היינו אומרים כן, הנה חינמי. אז יש לי או זה או זה. לא, זה לא בדיוק ככה. אותו מאור, הוא יכול להיות באריך, הוא בחינה אריך, הוא בחינה של זה, או בחינה של נוגבה. אותו מאור. אז ודאי שכולם יודעים את הסוד הזה, שבספירה אחת ייתכן לומר כתר דקתר, חוכמה דקתר, בינה דקתר, גבורה דקתר, נצח דקתר. וכן דרך זה הכל בצורה כזו. אבל זה לא בדיוק מה שאנחנו רוצים לומר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדור. זה מה שהתחלנו לדבר על המציאות הזו של האור. המציאות הזו של האור. אני לא יודע אם מישהו דיבר על זה חוץ ממה שמצאתי בצד הדשמיה בברית מנוחה, שזה יותר עוסק במאורות, בלשון של הרמח"ל שמבדיל מאורות ואורות, שזה הספירות של הבריאה. הכוונה של הנשמות, המלאכים, או מה שעומד לצאת לבחינת צורה, או לפני שיצא בדרך צורה. וכמו שרמזנו כבר, לפני שהשפע יקבל את הצורה, לפני שהשפע יקבל את איזה צורה? של המלאכים. הכוונה בתרגום של הלשון של המלאכים. יש להם את השפה שלהם, וגם האותיות שלהם, וגם אז אחרי שקיבלו, בפינת כתיבה וכו', לא כמו הכתב שלנו כמובן. אז זהו, זה הוצאה לפועל, זה עניינים של, של, של זמן. אז הוא עושה כל שנה את הדיון הזה כדי שאולי יתעכב עוד שנה הבאה, וניתן עוד שנה ועוד 10 שנים וכו'. ככה נראה לי, כן? זה לא עניין של שנה. אותו עומד לצאת, אז גם מתי אנחנו אומרים שלפי המרחו שאחרי שנגזר ממש ויצא לפועל, זה בני בני, כלומר לפני שם כביכול המלאכים מקבלים את הפעולה, מקבלים את ה... מקבלים את מה שצריכים לעשות, את הפקודה. אז ודאי שכאן יש סוד גדול מאוד
שהרמח"ל הסביר בקלח בצמצום, שבצמצום עצמו הרי כל הדברים שעתידים להיות הם כבר נמצאים שם וחקוקים שם, כל הדין, כל הצורות, כל הגבולות נמצאים ברשימו, והצמצום עשה רק שיראה. אם אנחנו לא אומרים את זה, כל מה שאנחנו מדברים כאן לא מובן בכלל, שבצמצום כבר נגזר כל הגזרות וכל צורותם וכל הנבראים, ההצלחות והצרות. וכל העניין עכשיו זה להחזיר את הבחינה הזאת, או את המעשה, או את הגזרה, למה שהייתה בתוך הרצון לפני שמקבלת את הצמצום. זאת אומרת, זה שלב שלפני הצמצום. בלשון של הזוהר, התלבשה חוכמה בבינה. החוכמה העליונה שלפני האק, אדם קדמון, החוכמה שלפני אק, אז מתלבשת ואז מתגלים את העשר ספירות. העשר ספירות מתגלים רק אחר שמתלבשה בחינה אחת, שנקראת החוכמה בלשון לוואי, לבחינה שנקראת ללבוש, גם כן בינה, זה לא בינה של שום דבר שאנחנו מכירים, זה הבינה של האינסוף, אפשר לומר. כמו שראינו, ונראה את זה ביותר עומק בערימת ידי בצלוטין, במאמר שבסוף הספר. על כל פנים, יש שלב שהמחשבה חושבת את הדין, את הרע, את כל ענפיו, אבל איננם, א', לא יוצאים לפועל, זה בטוח, איך שבבריאה, ביצירה ובעשייה, ונמצאים שם בבחינה של ביטול, שהייתה שם בקלח שאלה גדולה, איך אפשר להימצא בתוך האורות לפני שמתגלים כעשר, ואתה אומר עשר, זה חדש, מה זה עשר? עשר ולא תשע, זה חדש? לא, היו עשר כבר. איך היו עשר? הרי המניין הוא מקרי, המניין הוא מקרי. אתה מדבר בנצחיות, לפני מה? לפני הזמן זה לפני הצמצום. אז לפני הצמצום היה עשר? כן, בדרך השלילה. הגבול נמצא? כן, בדרך השלילה. הרע נמצא? כן, נמצא בדרך השלילה. כלומר, מבטל אותו, שולל אותו, נמצא בדרך השלילה. כמו שאומרים שהחיים, החיים יכולים לכלול את המוות. או יותר נכון, בהפך, כמו שכתוב שם, המוות כוללים את החיים. איך המוות? חיים כוללים את המוות. בואו נסביר פשוט, החיים כוללים את המוות, הכוונה, שהרי בלי מוות, סליחה, בלי חיים אין מוות. אז במוות יש חיים בדרך השלילה. מוות יש חיים בדרך השלילה. אבל זה רק מבחינת הלשון, מבחינת ההבנה. אני לא מכיר מוות בפני עצמו. אני מכיר מוות שהוא ביטול של חיים. אז גם בחיים ייכלל המוות. וזה מה שהוא כותב, חיים כוללים את המוות, חיים כוללים את המוות בדרך השלילה. זה קצת קשה, אבל לא ניכנס, בקלח דיברנו כבר על זה. מה שכן חשוב, שכל הספירות של הדין, בכל מקום, כולם נכללים ברשימו שהשאיר הצמצום. זאת אומרת, הסילוק של האינסוף שהשאיר את המדרגות שנקרא מלכויות, שמזה נבנה כל החלל כולו. עשר ספירות של אק, אחר כך עתיק, אריך, אבא, אמא, והכל. והכל הוא מנקודה אחת. וזה מה שנקרא אצל רבנו הרי"ם, מלכות של האינסוף. שזה הדין, וזה השורש הדין באינסוף, כמו שדיברו כולם כמעט. אלא שרמח"ל פירט יותר מדי, שכאילו נמנעים לדבר שם, אבל הרמח"ל אומר לו, הכל נמצא שם, ולא יכול להיות דבר חדש, לעולם לא יהיה דבר חדש. אלא מה שחשוב עכשיו טוב. אז מה זה הצמצום? הצמצום, אף אחד לא הלך, אלא הדרמה זה גילוי. הוא עכשיו מאפשר לראות את מה שלא היה אפשר לראות. למה אי אפשר לראות? בגלל האור החזק ששולט, אז במילה כל הכוכבים, כולם לא נראים. וכשהאור, המלך לא נמצא, אז כל הכוכבים, כל אחד
מלך בעולמו, אלא מלאכים אשר מלכו. עד כאן בסדר גמור. אז אם כן, הצמצום כולל בכוח שלו את הדין. הדין הקדום נמצא בכוח. המצח הזה, יש לו את האפשרות הזאת, כאילו הדין של הקדוש ברוך הוא, זה לתקן את הנבראים. אם היה מותר לנו, הייתי אומר, זה כאילו יש לו חמלה לעולם, שסוף סוף אני גזרתי את כל אלה. אולי טעיתי בדבריי, זאת אומרת במילים שלי, אבל הכוונה הבנתם ש... כאילו, זה לא שהמשחק כולו, הרי ודאי שיש בחירה מצומצמת, מוגבלת, וכל אחד לפי המדרגה שלו, אבל ודאי שיש הגבלות לכל אדם ואדם שלא יכול לצאת מהם. אז אולי זה העניין שסוף סוף אולי הקדוש ברוך הוא יפסיק את הבחירה ויתקן את העולם שלו. אנחנו יודעים שזה עד הסוף, שיש גבול לבחירה, וממילא גבול לזה, שהרי כל זה, זה נובע מהאפשרות הזאת של הבחירה, והשכה ועוד אש, והתיקון העצמי וכו'. אבל זה כאן, זה תיקון בשורש. אז עכשיו אנחנו רואים את המצח כאן בדרך אחרת. המצח זה לא הוצאה לפועל של הדין, המצח של זה הוא כדי לתקן את הדין בדרך המיוחדת, של חזרה, או כמו שכתב הרמח"ל, הבליעה של הדין בשורש. עכשיו נמשיך. תנה, עוד עניין אחר עכשיו, אני חוזר כמעט חלק גדול מהשיעור של השיעור הקודם, בעמוד תב זין. תנא רי מצחה התפשט במתן בשבעין אלפין נהירים. המצח הזה של זה מתפשט ברע, רע אורות, רע ניצוצות, רע אלף, 270 אלף. וכל הבוצינין האלה, אנחנו נראה מה מטרתם של הבוצינין, דיינו הניצוצות האלה, שמגיעים בעולמות האלה, לכאורה מאירים כולם מעדן עילאה. מן העדן העליון, דתניה אית עדן דנעיר לעדן. כמו שלמדנו, יש עדן אחד שהעדן העליון מאיר לעדן התחתון. איפה אנחנו נמצאים? מיד נבאר, עדן הילאה, להתגליה, ועוסתים בסתימה ולנפרשה לאורחים. העדן העליון לא מתגלה ולא מתפשט. נשאר סתום ולא מתפרשה לאורחים, ולא מתפשט להיות דרכים. כמו שאמרנו, והעדן דלתתא מתפשט בשבילו, מה שאין כן העדן התחתון, כן מתפשט ללב, כמו לב נתיבות החוכמה. מיד נפרש. גם הוא מתפשט ללב נתיבות. זאת אומרת, יש לו גילוי. כל דבר שהוא סתום, הוא סגור. ועל ידי ההתפשטות, אז הוא מתגלה. עכשיו רבנו הרמח"ל, כדי שתבין זה צריך לפרש לך מאמר אחד עמוק, והוא עכשיו הוא שולח אותנו לזוהר אחר בפרשת שלח לך על העניין של תלת עלמין. מה זה תלת עלמין? לכאורה זה ביה או עולמות הנפרדים. אית ללקוצ'ה בריחודי הוא גניס בגבי הוא שהאור של האינסוף או הקדוש ברוך הוא מתכסה ומסתתר בתוכם, וזה סוד גדול איך אדם מן הפעם הראשונה שנברא. אדם הראשון, בפעם הראשונה שהוא נברא בסוד זה, נברא. זאת אומרת, באפשרויות. מה האפשרויות? שלא לעמוד באותה מדרגה שנברא בה. הרי גם כשאדם נברא שלם, בבחינה מסוימת, הוא לא נברא בצורה כזו שישאר באותו מעמד. הוא צריך להיכנס לעולם הבא. כלומר, יש התחלפות. התחלפות שדרוג של המעמד של האדם. ובוודאי שאחרי החטא, הכל עומד גם לפי זה, אין התיקון אלא מענה קלקול, ואחרי שהאדם עשה את התיקון של הקלקול, אז יש עכשיו מתחיל את העבודה שהאדם הראשון היה אמור לעשות ולא עשה. וזה באמת אנחנו, עד מצרים עשינו את ה... סילקנו את הסיגים ואת הלכלוך של ה...
של כל העניין של האורלה. משה בעולתו היה, ואחר כך, עכשיו, זהו, עמדנו בהר סיני, הסתלקה אורלה, הוא מדבר איתנו, והבאנו, מה יהיה? מה יהיה? עכשיו מתחיל העבודה האמיתית, אחרי השער הנון. אחרי השער הנון, אז כן יהיה, גם שנראה לנו, זה עין לא ראית, אבל בני ישראל הגיעו לנצחיות. זה שער הנון, חירות ממלך המוות. אבל כאן זה עוד השם, לא לאדם ראשון, עכשיו לא היה חוטא, מה היה צריך לעשות? נראה את זה בעזר השם, את הדרך של אדם ראשון לפני החטא והדרך אחרי החטא, במאמר אישה בסופה. העבודה של אדם לפני החטא, אז צריך להבין אותה, חוץ מלהיזהר. מה יש לו לעשות? להיזהר. לא, חוץ מלהיזהר. לעובדה כתוב, חוץ מלשומרה, יש לעובדה. יש העשה. זכור ושמור, עכשיו רק שמור, כמו בלוחות הראשונות, נשברו, הלך הזכור, נשאר שמור. כמו כל היהודים, יודעים את השבת, רק מבחינה זו אסור, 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 בעוונות הרבים, קדושת השבת, רק בשרים אנחנו שרים את זה בניגונים, אבל מה זה קדושת שבת? אומר כאן, אדם הראשון היה צריך להסתלק, להגיע למקום אחר בכלל. ולכן היה ראו להיות מיטה. כלומר, זה עוד פעם, זה הפטנט, נורא עלילה. נורא עלילה, הכוונה שכלמוכו יכין את המיטה. יכין את המיטה, זה לא דבר שעדה. אם תוכל, אבל מיטה ישנה. הוא לא עושה כלום, יש מיטה. ומזה תבין את הכל עכשיו. כלומר, הדין מוכן אם האדם מתקלקל. אם לא היה מתקלקל, לפחות באופן תיאורטי, אז מה נעשה עם המיטה עכשיו? איפה נזרוק את המיטה? באיזה פח? הרי נברד בשביל המלאכים? נברד בשביל האדם? האדם עם יחטא. אני חוזר. ולכן היה, כלומר, בגלל העליות, ממדרגה למדרגה, אז היה ראו להיות מיטה, כי לא כמיטה הנמצאת עתה בצער ובתומעה. כלומר, אתה חושב שזה מיטה שבבית חולים, או מיטה, אפילו מיטת נשיקה, יש צער ויש תממת. אבל מיטה בדה שהוא הסתלקות עם מדרגה למדרגה. זה כמו הילולה של רבי שמעון ברוך הוא, זה הסתלקות. מה זה הסתלקות? עולים למלא. נכון, מי עולה, אבל הגוף, מה איתו? ודאי שעולה משהו. לפי המדרגה של האדם. אך הכל צריך שיהיה מושרש בהכנת המאור. זאת אומרת, גם בבחירה, יש לנו את האפשרות לגלות את הביטויים השני. פעם אמרתי, נכון, נגזר שאדם הזה יהיה חולה. אבל מה זה חולה? 10 ימים או 10 שנים? 10 שנים לא יצא לבית חולים, או 10 ימים, או 10 שעות, ואולי 10 שניות. אם הוא מיד תופס את עצמו, ומתעורר אל הפעולה של העליון, בלי להתלהט אחרי הרעבים ואחרי כל ה... זאת אומרת, יש גזרה, אבל בזמן, ראינו את זה גם בזמן, וגם עוד, כאן אנחנו אומרים, באופן גם כן של המיטה, צריך להיות מיטה, אבל מי אמר שמיטה, אולי זה מה שאמר רבי מאיר, והיה את האלוקים, את כל השווי, הנה, טוב מאוד, זה הטוב מאוד של רבי מאיר אולי, זה הוא לא דיבר על המיטה של, וגם רבי עקיבא הוא לא דיבר על מיטה שלנו, אחר כל צריך שיהיה מושרש בהכנת המאורות. ושעל פי סדר זה יהיו מתפשטים שיוכלו להוליד, זה הדבר באדם. הוא לא הסביר את הכל, אבל גם אני, כבר דיברנו על זה, רק נתקדם עכשיו. הנקודה העיקרית פה, החילוף או ההשתנות, הייתי אומר, במציאות של המאורות. שמאור זה לא פעולה אחת, וייתכן ש... כאן, לפי מה שהזוהר אומר,
זה פלא איך הרמב"ם מסביר את הזוהר הזה, ששאל אחד, יהיו תלת עלמין במאור. שלושה בחינות במאור. זה מה שרמח"ל רוצה ללמוד מהזוהר, מביא אותו כראיה, אנחנו לא מבינים כל כך את הראיה, בגלל שלא מכירים כאן שם מה קורה. נמשיך. כי ג' דברים נמצאים בעניין מציאות המאורות, הראשון הוא מציאותה מצד עצמם. זה המציאות שהיא בלתי מושגת ונודעת לנו כלל. כי הלו כל השגה אשר לכל משיג איננה לפי המציאות הזו. כלומר, גם אלו שמשיגים את המראה ההנהגה, כמו שמסביר בקלח, שכל ספירה יש לה מראה. זאת אומרת, על ידי המלכות, תמונת השם יביט, זה התמונה, סוד התמונה. מצד אחד, כאילו ראיתם כל תמונה, זה ישראל, אבל משה, אפשר להגיד, משה מביט בתמונה, זאת אומרת, בביטוי או בגילוי שלה על ידי המלכות. אבל על כל פנים, אף נברא ואף נביא יכול להשיג את המציאות הראשונה שמדברים עליה כאן. וזה, אפשר להגיד, זה האלוקות, זה המחיה את האור, את המאור. וזה פשוט כאילו השיג שום נביא בחוזה מציאות המאורות לפי עצמותם. אין דבר כזה. העצמות, גם של המאורות, אין מי שיכול להשיג את זה. אלא הכל לפי ראיית הרואה, כמו שאמרנו. לפי הפתח זין, הרואה הוא המקבל. אם הוא מקבל, הוא יודע לקבל, ואז יש לו את הביטוי בשכל שלו. במה מדובר? מה אתה רואה? הראייה היא לא עצמית. הראייה היא מקרית. היא לא עצמית לדבר ההוא שראה. כמו שאני אומר לכם עכשיו, הצורה של הכוס, עגול וכולי, כל אחד יתאר, טוב, זה עצמי, הצורה היא עצמית. היא עצמית לכלי הזה. אבל הצורה שמתגלית, המראה שמתגלה אצל הנביא, זה לא עצמי למה שהוא ראה. זה רק אצלו. דנו, זה אפשרות אחת. ולא נביא אחד מתנבא, כמו שלמדנו בפתח זין. זאת אומרת, זה כל אחד, ויכול להיות ספירה מתגלה בכל מיני תמונות, מתחלפות. זאת אומרת, זה לפי הרואה, זה לא לפי הנראה. כל זה ראינו, באמת זה סוד הכיסא. מה זה סוד הכיסא? זה עולם הבריאה. בגלל שהצורה או התמונה שעתיד המלכות לגלות, זה אחרי שירדה לבריאה, וכי מיראתי את עצמך, אז יכולה להוציא. על ידי הירידה של המלכות דאצילות לבריאה, אז יכולה להוציא את הגימל עולמות. את הגימל עולמות, בריאה, יצירה, זה שהם כולם עולמות שנפרדים. מהדק אל הגס. אולי קצת להנמיך את ה... זה... כל פנים, המציאות הראשונה, אין אנחנו משיגים אותה. ובאמת, זה סוד הכיסא. כי הצילות הוא סוד הספירות עצמותם. מה אני לא משיג? את העצמות, אין עולם הצילות. אני לא מדבר על הקדוש ברוך הוא, אלו שמדברים על העצמות שלו, וזה מה שמתגלה. דיברנו את זה. אבל באמת, אפילו כל עולם האצילות, אין לנו ערכים. וכל מה שאנחנו מדברים זה רק על המלכות, מה מגלה, מעריך, מאבא, מאמא, מזה, ומכל ספירה, ומכל פרצוף, מכל העולמות העליונים. זה מה שאנחנו מדברים. אם יש תיאור בזוהר, זה התיאור של המלכות. זה גם בתיקון הזוהר כתוב את זה. שרק מהמלכות, אז מתגלים המראות המרכבה. זאת אומרת, במילים אחרות, זה עולם הכיסא. מעולם הכיסא יש לי חיות, תנו השכלים האלה, אחר כך תחתם, הסרפים, החיות, ואופן, עד שמגיעים לאופנים למטה, בעשייה, דרך היצירה. זאת אומרת, כל זה כבר
מיני צורות ומיני התגלויות. והכיסא שם מתקשר עם הספירות להראות לפי הבחינה הנראית. כלומר, הכיסא זה המרכבה. הכיסא מרכיב, מחבר, כל פעם מה שעומדים להוציא על ידי הנשמות בעבודתם, המלאכים הגדולים המשרתים, זה נקרא הראשונים, ואחר כך המלאכים של היצירה. ויש כאלה שעומדים להוציא גם את החומר ולהוציא את כל הצורות, הכוונה חומריות, אבל זה מעולם היצירה ולמטה. זה לא רק הפעולות של הזמן שנמסרים ונעשים בעולם הכיסא, אלא במידה מסוימת שהרי צריך שם האור יוכל להוציא בשלב מסוים את הנבראים, או מבחינת נשמות, או מבחינת מלאכים, או מבחינת גשמיים. והנה למצוות הראשונה הוא מה שאמרנו, אמרו בזוהר הקדוש, בזוהר בראשית, בסוד, מה הפשפשפת, מה ידעת, שהרי מתחילים מן הבינה ולמטה, כביכול שזה השגה שלהם, לשאור ולחקור, דיינו מי, מי שהוא 50, שהוא סוד הבינה, כאמור שם, מגיעים על המלכות, אבל כל מה שהם רואים אינם רואים אלא לפי המתראה להם, ולא לפי העצמות, שזה כביכול מהחוכמה ולמעלה, מהבינה ולמטה והזין תחתונות, כן יש. ולכן נאמר, מה פשפשת? מה אתה יודע בכלל? מה ידעת? מה ידעת? עץ חיים זה לא ידיעה? מה ידעת? כל זה לא מספיק? לא, כל זה ביטויים ותיאורים לפי מה שיצא למטה. גם מה שאנחנו דורשים למעלה. הרשש יש לו שיטה אחרת, איך לתאר בעצם כל מה שאנחנו מדברים, באיזה ערכים אנחנו מדברים. כולם מסכימים שהמשלים האלה או התיאורים האלה הם לא שייכים לשם בכלל. לא זקן ולא עין ולא כלום ולא גוון. טוב, זה, כל זה אתם יודעים כבר, אבל זה רק כדי לחזק את ה... מה שאנחנו רוצים להבין בהנהגה, איך הדין נתקע, או לא הולך להיעשות, לצאת לפועל, משום מה. אז האפשרויות האלה, כן, אז במאור יש הבחינה העצמותית. אבל כל מה שהם רואים אינם רואים, אלא לפי מתראה להם. ולכן זה, יותר מזה, מה שנראה לכם, הכוונה, זה בזמן. זה הולך להיות בזמן, אבל מה שיהיה אחרי, תראו תחיית המתים, אין לא ראית, אבל עד משיח, כולם דיברו. ועד בכלל, דיברו. זאת אומרת, הסוף, עד סוף ההיסטוריה, אבל רק הרמח"ל זכה באמת לדבר גם אחר כך. שגם המשיח יש לו סוף של התקופה הזאת, ויש תקופה שכולם צריכים לחזור לעפר, ויש עוד ביאור שמדבר על גילוי של העולם האצילות. שהרי אין בידיעתם כלום, הכוונה אין ידיעתם כלום של הנביאים. כביכול, אין ידיעתם כלום, למה? בגלל שבאמת הידיעה שלהם זה רק מה שהולך להיות בהיסטוריה. הם לא מגלים מה שהולך להיות בעוד 10,000 שנה. איפה יהיה דוד המלך, הוא אברהם אבינו בסיפור הזה. זה לא שאלות. השאלות הם נעשים פה בבירור של האנושות. המין האנושי ועם ישראל. ועד שיתגלה מלכותו ואחר כך. עין לא ראתה. אבל... בזוהר וגם רבי עקיבא דרש בה, באותם מקומות שאנחנו מדברים כמועק, עין לא ראתה. הרי לפי הרמח"ל, אצילות זה הזמן, ואג זה עולם הבא. אבל גם, לא, אתה דרשת את אג ביחס למה שהולך לצאת בזמן. דיינו באצילות שעומד לצאת בתוך הבריאה. על מה אתה מדבר באג? על הפנימיות שלו או על הזיו שלו? כן? על אורות העיניים, בסדר, זה הבקיעה וזה הזמן מתחיל.
שהכל הוא שורש, העולם הבא הוא שורש לעולם הזה. והעולם הזה הוא צריך לחזור עכשיו אל השורש הזה. לא הולכים כלפי מטה, צריכים לה... זה כלפי מעלה. מציאות השנייה, הוא המצטעי לפי בחינת הקופנים, העדן העליון, זה עין לא ראתה. עוד פעם, בזוהר מדבר על העדן העליון ועל פגישות אפילו שם של רבי יחיא ועלה לשם וגם לכאורה גם הריבל גם כן הוא עלה לשם בשעס, כן? הריבל שהיה היה קשור למערת רבי שמעון והיה רגיל שם והזוהר מדבר על העדן העליון. עדן התחתון זה למטה, זה ביצירה לעשייה. זה עדן של, של אנשים בינוניים. והזוכים, אומר הזוהר, לעלות פעם בשבוע. בשבת ובחודש, בראש חודש עולים, עולים למעלה לעדן העליון. וחוזרים אחר כך, חלילה ביום ראשון. גם הם, הם צדיקים, אין גיינם, אבל הם בגן עדן. אבל איזה עדן? עדן התחתון. עדן העליון זה מיוחד לצדיקים גמורים. כל זה בזוהר בראשית. כי המציאות השנייה, עכשיו נזכור שהעדן העליון הוא אלוקים זולתך, כן? זה אלוקים זולתך. עכשיו, מציאות השנייה של המאורות. הוא, כמו שאמרנו, זה יחסי לנביא. מה הוא רואה? מה אתה רואה, ירמיהו? אבל בחינת העדן, הבעל לא נכנס בכלל, הוא לא רואה כלום מה יש שם. זאת אומרת, ההנאה הזו העדינה והגדולה. מציאות שנייה, היא נקראת, הכוונה של הנביאים, זה הנהר שיוצא מעדן. הם רואים נהר, כביכול, מערכת שמתפשטת מן העדן העליון. והוא באמת חיבור עם האצילות. זה לא אצילות בדיוק, זה בבריאה, בגלל שזה דבר ששייך לעולם הבריאה. אין גן עדן בעולם האצילות. בעולם האצילות זה אלוקות, זה אלוקות, זה מערכת האלוקים לברוא ולנהיג את העולם בלי קשר לאף אחד. אבל עכשיו בדקות של הדקות שנקרא עולם הכיסא, בהיכלות, מה שנקרא, בהיכלות שאנחנו זוכרים לעורר אותם כל יום בתפילה, יוצר אור ובורא חושך, עד קודש קודשים, מיכל לבנת ספיר, עד ברוך אתה השם גאל ישראל, אדוני סבתי אתה באצילות. זאת אומרת, כל יום אנחנו נכנסים לפי הרמח"ל בכוונות, מיכל להיכל, מיכל להיכל, ועוברים כולל את הגן עדן העליון, שזה שם עומדים כל המלאכים, יוצא משעתי ורואים את העבודה של ישראל, ומחכים שישראל יגידו בבוקר שמה ישראל אדוני אלו אדוני אחד, ואז ממשיכים את העבודה, ולא אף אחד לא נכנס בהיכל אהבה, שזה אהבת עולם אהבתנו, אהבה רבה, אהבת עולם. כל זה מוריי ורבותיי, כל יום אנחנו עושים, אבל זה רק מעבר בעלמה ולא ישיבה בהיכלות. מציאות הזו, עוד פעם, אי אפשר להגיד שאף אחד לא השיג אותה. יש מדרש, אני לא יודע אם זה בספרי, שאומר, זה רבי עקיבא. זולתך זה רבי עקיבא. כלומר, אין לו ראתה, זה כלל העולם. אבל זולתך, וזה הטעמים, וזה השערות, וזה טעמים, שעשה טעמים לאותיות. אז עוד פעם, זה מה שאנחנו אומרים באופן כללי, אף אחד לא ראה. אבל ודאי בבחינת הצילות אף אחד לא יודע, אבל העדן העליון זה לא הצילות. העדן העליון זה בני בני הנשמות. משיגים את השיא העליון שיכולים להשיג. בעולם הנבראים שהם המשרתים הגדולים, ויש נשמות גם כן. איפה נמצאים הנשמות?
עדן העליון. ומלאכים בחוץ. בשער של האולם, בשער של האכל. טוב. כי שם, ועוד יש מצוות השנייה, אמר, כן, שנייה אנחנו מבינים, זה הנהר, וזה באמת כל מה שעומד להתגלות לנביאי ישראל. כל מה שהתגלה להם. אבל עוד פעם, כל מה שהתנבאו נביא ישראל, מה התנבאו? על הגאולה. התנבאו על, על זמן שיתוקן העולם. ממה? מן החורבן של התוהו ובוהו. אבל לא, לא, לא דיברו על החוכמה העליונה. דיברו על החלה מעשה, על, על התיקון. טוב, נמשיך עכשיו הבחינה השלישית. מה היא? בכל מאור, בכל מאור, בחינה שלישית של המאור, הוא המאורות, כן? הוא ימצא מתלבשים במלאכים. כל מאור, כדי לצאת לפועל, צריך להתלבש במלאך. גם נביא, המלכות מתלבשת בנשמה שלו. המלכות מתלבשת. בלעם השיג את האמת הזאת שתרועת מלך בו. יש לנו תפילין. ויש שעריה בתוכו. אי אפשר לקלל אותו, בגלל שהנצחיות בו. בתפילין אנחנו שמים את הקדוש ברוך הוא, את כביכול, את המוחין האלה, בהתפשטות מסוימת, עד שמגיעים אל הנשמה. אז עוד פעם, כאן אנחנו מדברים על העניין הזה של הנשמות, מדברים על העניין של המאורות, יש להם מדרגה אחת שצריכים להתלבש במלאכים, והמלאכים מוצאים אל הפועל. גמר. אז בכל מאור יש לו שלוש בחינות. בחינה אחת של נצחיות, אצילות, יש לו בחינה שנייה שהיא בני-בני, לא יודעת אם הבני-בני, כן, השגה במרכבה, יורדי מרכבה יודעים מה הוא הולך לעשות, אבל לא יודעים את הלמה ואיך. בעוד מעט יהיה כך וכך. וזהו. הוא לא יכול להיכנס לטעמים. בן ישראל שמה שראה על הים, הוא יותר גדול. למה? מה שראתה שפחה אחת, את הטעמים. את הסיבה של כל המאורעות עד סופם. דיינו את הייחוד. בפועל יצא בכלב כזה, הוא ברחמן כזה, הוא באכזרי כזה, והם מבינים את כל הסיבות. את השורש של ההנהגה. זה תחיית המתים זה. בתחיית המתים, אז אנחנו נשיג דברים שכל ההיסטוריה מתקשרת לדבר אחד. כל זה היה לי סיבה שלמעני, למעני, לכבודי. וזה הכבוד שלו מתגלה על ידינו ועל ביודעין או בלית יודעין. וזה בעצם ה... וזה בעצם הגילוי שזכו בבחינת עולם הבא. מה אמרו חז"ל? אז זה שמשה, מכאן תחיית המתים מן התורה. שפה יש עולם הבא. פה אתה רואה את התכלית של הבריאה. קרא את הים, קרא את כל הגבול. סוף, סוף לכל המאורעות. הם נמצאים אחר תחיית המתים. יצאו מן הקבר. הם תיאורים. מתו וחיו, עברו את המיטה. זה הסוד רבותיי של המעבר שלא יראה אני אדם וחי. הרמח"ל הסביר את זה שאדם שלא מקבל עליו את המיטה, כאילו הוא מת, הוא לא יכול להשיג. שום דבר. ויקרא לו כמו בן עזאי, או כמו בן זומא וכו'. ראינו את זה בייחוד הגן. שצריך לקבל ארבע מיטות בייחוד הגן, כאילו הוא עבר את העולם, זהו נגמר העולם הזה, ואז הוא יכול להשיג. ויהיה מוכן שהקב"ה ייקח אותו, כביכול, לגן עדנו, וזהו, אל תתחרט, אל תגיד למה ואיך. אתה קיבלת, אם לא, אנחנו לא נתחיל. ואלו הבעלי ההשגה האמיתית. על זה אמרו, צריך לחכות לגיל 40 שנה.
שהוא התחתן כבר, יש לו ילדים, ועשה כבר, אז הוא יכול ללכת כבר, עשה. טוב, ככה שמעתי מישהו לועג על העניין הזה, שצריך לחכות את 40 שנה. ניכנס עכשיו לקשר עם הבית דין הזה, או הבית דינים האלה, או על הדין באופן כללי. המצב הזה השלישי, אנחנו עכשיו, זה עניין שלנו, שעכשיו המאור הולך להתבטות בזמן על ידי המלאך שהוא הראשית של הנפרדים. כן. כי שמי בקרבו, וזה מה שכתוב, שמי בקרבו, דנו הקדוש ברוך הוא, המלכות, שהיא השם בקרבו של המלאך. וזה סוד גדול, כי נרצה המציא ברוך הוא שתגיע נגה בעולם, זה אלא על די מלאכים. ואלו היה יכול לעשות בלי מלאכים, כי תגיע נגע מיד אל האדם מן הספירות עצמם, וכל מה שיקרה יקרה לאדם, לבני אדם, לעולם. למה צריך עוד שלב? לא, זה שלב במערכת. אך סוד העניין הוא כי הנה הנשמות הן נקראות חלק אלו ממעל. הנשמות הן יותר גדולות מהמלאכים, אז אי אפשר לתת לאדם, צריך שאדם יהיה לו מצב שתלוי במלאכים, דנו תחתון למלאכים, ומצב שיהיה למעלה מן המלאכים. בבחינת מהותו, האדם הוא למעלה, בבחינת הנשמה, הוא למעלה מן המלאכים, בגלל שהוא עומד, הוא נקרא כאילו חלק מן האצילות. זה לא נכון. אין דבר כזה חלק, זה לא, אלא לסבר את האוזן, אומרים, בגלל שזה לא שייך, זה לא חלק שנכלל, זה לא חתיכת עץ ותוסיף עיר ותוציא את זה. יש מדרגה באדם שהיא קרובה מאוד מאוד אל הנצחיות הזו, קרובה מאוד, אמנם הוא חלק בבחינת המדרגה של, אבל באמת הוא נשאר תחת. בכל זאת הם יותר גדולים הנשמות מן המלאכים. לכן אנחנו מעדיף את העבודה של הצדיקים מן הפעולה של המלאכים הרובוטים. למה העבודה של הצדיקים זה בבחירה, באהבה, מה שכן המלאכים, ביראה, בפחד וכפופים. בצדיקים זה באהבה, כמו שלמד. והם יותר מן המלאכים כידוע, ומן הנשמות נגזרות מצד, שמילה שדיברנו עליה כבר, אבל עצמות במציאותו. נגזרים בעצמות, מן העצמות, מצד העצמות, במציאותו. אנחנו מדברים על העצמות, לא על המציאות. לא מדברים על העצמות. זה תורה שלמה. מציאות של השם יתברך שהוא אחד ואינו תלוי בזולתו, ואף אחד לא אומר מה תעשו מה תפעל, והוא שליט יחיד והוא קדמון לכל כל זה המציאות שלו. אתה לא מדבר על העצם, ואסור לדבר על העצם. בכל הספרים כתוב התורה של הרמח"ל הזו, כן? אלא העניין הזה של המציאות שלו, זה פעם ראשונה שאנחנו רואים את ההגדרה הזו, הנשמות נגזרות מן העצמות שבמציאותו. הנשמות נגזרות, מאיפה נגזרות? זה לפי הרי, זה יש חיבור, יש זיווג של אבא ואמא. מהזיווג הזה שנקרא שם ישראל, השם אלוקנו, שישראל יש להם איזה מדרגה, בשורש גם יותר גבוה, אבל הנשמות, מדבר על עצמו של ישראל, זה לפי זיווג, אבל מה זה אומר זיווג? הרי זיווג של מה אתה מדבר? של אורות. באיזה שלב יש תוצאה, תולדה, זה רק מן המלכות. תנו במילה אחד, שם יש רחל ולאה. במילה אחד, שם יש, וברוך שם כבו מלכותו. זה המלכות של השם, אח ודלת.
בדלת הזו זה הגזרת הנשמות. וכל המעריך ביחד אז מעריכים לו, אבל זה אתה לא אומר בעצם מה זה מן המלכות. אני יודע שהכל מן המלכות מבעלה, והמלכות היא שורש של ביאה, של בריאה, יצירה ועשייה. אז מה אמרת לי כאן? שום דבר. שהנשמות יצאו משם, אבל גם הגשמיים הכי שפלים יוצאים גם מן המלכות דרך מבואות וירידות. אז אתה מדבר על תחילת המלכות, הדבר הראשון שמתגלה בנפרדים, יותר דק מכל דבר, אולי יותר מספר תורה. לא מהתורה עצמה, אבל מיצירה של העולם הזה, קדושה. מבית המקדש אפילו. עוד שכתה נמצא בראשית. כשאנחנו מדברים על עצמות ומציאותו, צריך להתבונן במציאות הזאת. הקדוש ברוך הוא נתן גילוי אחד ממנו. הגילוי הזה זה נקרא מציאות שלו. וזה מה שמתגלה ממנו. מה מתגלה ממנו? שהוא כביכול ראשון בסיבה לכל הסיבות. ראשון לכל נמצאים. ואין ראשית אחרת. לפניו. כמו כל הדברים שאנחנו יכולים להשיג אותם בדרך השלילה. אי אפשר לחשוב על מישהו לפניו. אם תחשוב משהו לפניו, אז היה מישהו שברא גם אותו. לא, אני מדבר על משהו שאף אחד לא יכול, אין לפניו, אז הוא הראשית. מי היה לפניו? אף אחד, הוא היה תמיד. כל היסודות הזה של הרמב״ם, וכל הראשונים שדיברו על ייחוד המציאות. הייחוד הזה הוא בדרך השתילה וכל מיני דרכים. אלא שכאילו אנחנו מדברים על עצמות המציאות, זה התכלית או השיא של המציאות שלו. לנו דעתי זה נקרא אינסוף. במילים אחרות, מה זה אינסוף? הוא קדמון, אין לו התחלה ואין לו סוף. אז הנשמות נמצאים במצב כזה שיכולים להבין את מה לעתיד לבוא. רק בנצחיות הזו, זה כל הדרוש. כל הדרשה תהיה כאן, לא יהיה מחוץ לזה. זאת אומרת, אולי לא בקדמוניות הזו, אלא באינסופיות, אז שהם לא נגמרים. אז הנשמות עומדות עם הגופות. מי שקרא דרך השם, בהתחלה יש שם שישה תכונות או שמידות או תוארים של הייחוד, של המציאות. מדבר גם כן העניין הזה של האינסוף בדרך הזו, של קדמון ואלו סוף. תסתכלו פתרו הדעת בתחילת עמוד תו-תת, למטה תו-תת, ביערות. תפתד ביערות, בערה של 817. אלא שמדובר כאן, מה שאני כותב, כן, סליחה, לא, זה לא פתאום הדעת, בעצמות הנשמות בעדן העליון. בלי יחס להתלבשות בגוף, וזה מה שכתב כאן בהמשך. ועולה עוד הנשמה אל העדן העליון בזאת המציאות העצמי. כמו, שמקום שנראה בהמשך. כלומר, העדן העליון זה מבוא לעולם הבא. זה כמעט אנחנו נכנסים לעולם הבא, אבל הקדוש ברוך הוא נותן איזה רווח והנאה לצדיקים, תענוג אחד, שהם יכולים לחיות במצב הזה של התענוג. אבל אני לא יודע מה זה התענוג הזה. וגם פה, כמו שנראה בהמשך, שזה בית המציאות העצמי. יכול להיות שכאן מציאות, העצמות של המציאות, שמציאותו קצת מבלבל ומקשר אותנו ישר, אלא לא, גם לא לעצמות, אבל המציאות כן יש. נמשיך. הנשמות נגזרות מן העצמות במציאותו. ויכול להיות שכל מה שדיברנו זה לא בדיוק, זה הכוונה שיש כאן, שישראל עלה במחשבה תחילה, ויש גם מחשבה היא מבחינת רצון. ויש מקום ברצון הזה של הקדוש ברוך הוא
דיינו המחשבה, או בתכלית הרצון, או כשהיא ראשית הרצון, נמצאים עם ישראל, נמצאים הנשמות האלה. וכך הם צריכו להתדבק בו, כן? זה המטרה, התכלית, דבקות, סוף טענו גן. אז לכן, איפה לך דבקות? במה יש לך דבקות? במלכות. והמלכות זה המציאות. המלכות זה המציאות של הקל ברוך הוא. זה כלל המציאות, נקראת מלכות. ולכן כמו שמדברים, זה המלכות של, מלכות של קטע, מלכות של חוכמה. אך האמת היא, גם כן שמיותם בסוד זה, הנשמות לא היו יכולות להיות בעלי בהירה. כלומר, אם אתה נמצא במעלה הזו, מה זה לבחור? בין מה למה לבחור? אם אדם הוא מלך ונמצא בארמון שלו, אז מה, לבחור באוכל של כלבים, או לבחור באוכל של ה... אפילו לא אוכל, בבגד הזה או בבגד הזה, הוא צריך להיות משוגע, לבחור אחרת. אז לא טיפול הבחירה, בגלל שכאן אתה מראה לו כבר את הסוף. שהרי אין הבחירה אלא בהלם הידיעה. למדנו את זה בקלח. אין הבחירה אלא, אני לא יודע מה יהיה בסוף, אני יודע מה יהיה בעסק הזה. אז אתה, יש לך שתי אפשרויות לעשות או לעשות. אבל אתה יודע מראש שזה מצליח. לא לפי האקונומיסט, אלא אתה יודע זה לפי בעל רוח הקודש, אמר, זהו, זה הזמן, זה מלחמה עכשיו, זה אורים ותומים. או, אז אתה יודע את הסוף. אז אין בחירה. זה אלם, ואני מדבר על הידיעה התכליתית, ידיעה... אבל סוף סוף, צדיקים יודעים שסוף סוף, סוף דבר, זה הדבקות, צריכים להגיע לשם. אם היינו באמת מבינים את זה, לא היינו הולכים לשום מקום. לא היינו עושים שום דבר גם כן. אולי גם לא להתחתן. בשביל מה צריך להתחתן? בשביל מה צריך לעבוד? בשביל מה צריך... הרי סוף סוף צריכים להגיע ל... או, אז הקדוש ברוך הוא ציווה אותך, מי ציווה אותי? זה החטא של האדם הראשון שציווה אותי. זה... הרבה ניסו ולא הצליחו, אז תשמע, אין אפוטרופוס וכו', כל מיני דברים כאלה שאומרים לאדם, תשמע, אל תפרוש יותר מדי מהדברים האלה, בגלל ש... אבל תסכים איתי שזה בדיעבד, זה בדיעבד. וראיה בן עזה ובן זומה. בגלל שהדבקות צריך את האישה, לפחות בלימוד הזה, להבין מה זה להידבק, להיות אחד. וזה עניין של, נכון שהיא תוסד בזמן מסוים, בבחינת הכרח, בבחינת חובה על האדם. אבל גם מלאכים כמו חזקיהו, בשביל מה? בשביל להוליד רשעים? לא צריך. לא, אבל בכבשי רחמנה. כמה, אל תיכנס עכשיו לסוף דבר, למה צריך להיות ככה? מה הטעם של זה? אלא אתה צריך לפעול בהכי טוב שאתה יודע, אבל לא להיכנס לחשבונות שלו. זה לא עבודה, זה בלבול. הכל פנים, האמת הוא גם כן שביות בסוד זה לא יכול להיות בעלי בחירה נשמה. אם הם נמצאים ברקיע, למעלה מן הרקיע, מה שנקרא, בעדן העליון, לא תיפול בהם שינוי. לפי מציאות זה, המציאות הזאת לא נותנת לי שינויים. אתה לא נמצא במאורות של השינויים, שבו שינויים, כאן או כאן או כאן. זה מצב אחד, לא בחירה, לא כלום. אלא השוואה, שמה שאתה מקבל הוא שווה כל הזמן. אין שחרית מנחה ערבית, לשינה, טומאה ויתירת עדיים, אין יתירת עדיים, אין טומאה. אין שינה בגלל שאין הפפיים. וכן הדרך זה, כל מה שאנחנו יודעים בעולם הזה. אלא השוואה בלא שום חילוף. כמו שהיא הנצחיות, הנה. אז זה השגה. זה השגה אמיתית, זה הנצחיות. ולכן הוא צריך שיתפשטו במדרגה מקרית להן.
כלומר שהמאורות זה לא עצמי, להם. אז לכן אנחנו מדברים על העצמות לא של הקדוש, העצמות של מציאותו, אפילו יכול להיות, לא של המאור, המציאות של המאור. ככה אולי עכשיו יתברר לי, באמת לא חשבתי על זה לפני כן, אבל לפי מה שהוא אומר, יכול להיות שהלשון הזו מצד העצמות במציאותו של המאור. כי לא ייפול בהם שינוי לפי מציאותו זה, אלא השוואה בלא שום חילוף. כמה מדבר גם על המשיג, על המצב, על המדרגה, שלא יהיה כמו באמת ביועליות, כמו שהרמח"ל מסביר לעולם הבא, זה נשלם העולם המציאות, ואחר כך מתחילים העליות, שזה לא בדיוק שינויים, אלא בתוכו יש מדרגאות. נצח, נצח, נצחים. נצח, דנצח נצחים, דנצח נצחים, דנצחים, משהו כזה. ולכן הוצא שהתפשטו במדרגה מקרית להן, המאורות, כן? שלא תהיינה שם, דנו בעולם הזה, לרדת לעולם, לרדת לנפרדים, אז להישאר שם. אך לעשות זה הוא צריך שיוכן הדבר במאורות תחילה. כלומר, למה המאורות לא התפשטו? למה המאורות יש להם אפשרות להתפשט, סליחה? או למה נעלם מהם האפשרות להתפשט וישארו בשבעה אחת? וזה בדיוק מה שמסבירים עכשיו, שבבתי דינים האלה יש לפעמים כשכן מתפשטים ויורדים אל התחתונים, למלאכים ולגזרה, ויש לפעמים שאותם גזרות חוזרות להיבלע. הבנתם? זאת אומרת שהדבר הזה להכין אותו. אז הוא הכין את המדרגות בנבראי, במאורות, אבל הכין גם כן שהמאור יאיר בהשוואה אחת ובלא חילופים. כמו שהסביר, יש טיפה, יש עיבור, יש זה, ואחר כך יוצא לאור. ויוצא לאור זה אחרי הזיווג ואחרי זה המסירה, מה שנקרא מסירה. שכאן השפע קיבל צורה כבר, אבל בעיבור עוד לא קיבל צורה מספיקה כדי להתקיים בתחתונים. איפה תמצאו דבר כזה? זה ביאור עצום במאור עצמו וכל אפשרויות. אחלה, עשות זה הוא צריך שהוא חנתה במאורות תחילה. ולכן הוא צריך שיהיו המאורות מתלבשים במלאכים. כמה זה הבדרגה השנייה, כן? השנייה או השלישית? כן, לא השלישית. השנייה זה השגה של הצדיקים בגן עדן. והשלישית היא זה ההתלבשות. כלומר, זה הצורה כבר. זה השפע שיורד למלכות, וממנה זה הכתיבה. זה הספר, סליחה. כתיבה והספר. אך לעשות זה הוא צריך שיוכן הדבר במאורות תחילה. ולכן הוא צריך שיהיו המאורות מתלבשים במלאכים. ועיקר העניין הזה, כלומר שהתלבשות, זה במתת, והוא נקרא שמי, שמי בקרבו. כשעשו את העגל הזהב, אז הקדוש הוא אומר, זהו, אני עוזב אתכם, אני הולך לשלוח לכם, אני מלאכי לפניך, והוא יטפל בכם. משה רבנו, אז מה, איך נתחלף מן אומות העולם? אז מה ההבדל בינינו? להם יש מלאך, ולנו יש לנו מלאך. אם לא תעלה, אם לא תעלה עמנו, אל תעלנו מזה. אל תעלנו מזה. כמה אתה רוג אותנו כולנו ועדיף, למה אם זה בלח?
כלומר, לעם ישראל יש לו איזה חלק כלוא בקרבו. שמי בקרבו? כמו שהוא אומר של בקרבו, ולמדנו אותו אגב הולכה, ממשה רבנו, לאותו המלאך, שצריך להיזהר ממנו, שהוא בדין. על כל פנים זה חוזר כאן על פירוש אחד, כן? של ההתלבשות, של המאור. אז יש מדרגה שלא התפשט למלאך, למלאכים, לגיבורי כוח עושה דברו. והוחק להם להיות מתלבשת, סליחה, וכן מתפשט גם כן בשאר המלאכים. כלומר, לא רק במתת, אלא בכל מלאך. השמי. ואז ניתנה נשמה תחת המלאכים. זה המדרגה של אחר כך, שמלאכים לא מתפעלים מהאדם הראשון, שרוצים לקרוע ולהשתחוות לפניו. נפתח את היו מכבדים אותו, בגלל הקומה שלו. אבל עכשיו, נמסרו הגופות, כולל הנשמות, למלאכים שהתפעלו מהם. ואם קיבל פתק המלאך, אז יגיע לנבראים. הכל פנים, כל זה, והוחק לה להיות מתלבשת בגוף הנשמה, אחר החטא, אמנם לא לקבע, בכל זאת יש זמן שהיא צריכה לעזוב את הגוף ולחזור אליו, אלא לשוב להתפשט מן הלבוש הזה, לעזוב את הגוף, וזה כי גם התלבשות של השכינה המלאכים אינו קבוע הרבה, זה מדרגה מקרית, קרא לה, כמה זה אפשרית, היא לא מוכרחת, זה לשון מקרה, לא מוכרח. אז גם מה שמאור מתלבש במלאך זה לא מוכרח, זה רק לפי הזמן שהוא קבע. כשיש גזרות, אין גזרות, לא צריכים אתכם, יגיעו הדברים ישר אל בני אדם, עולם הבא. כי לרצותם להידבק בסוד העלייה, המלאכים, כן, אין המשיגים אותה. אני חוזר, וזה כי גם ההתלבשות של השכינה במלאכים אינו קבוע הרבה, כי למה? כשהמלאכים אומרים, תשמע, בוא אנחנו נראה עכשיו איפה השכינה, אם השכינה מתחברת, לא יכולים. כשהשכינה עולה בשבת, כמו שלמדנו, איפה? באבא. אז מה אומרים המלאכים? איה מקום, איה מקום, איה השכינה, איפה השכינה? המלאכים אומרים, איפה השכינה כשנעריץ אותה? היה מקום, הסתלקה. צריך לחכות. למה זה עם ישראל עכשיו עם המוסף והכתר? יעלו אותה למדרגה גדולה, השכינה. כי ברצותם להתדבק המלאכים בסוד העלייה אינם משיגים אותה. וצליחים לומר, הנה, ברוך כבוד אדוני במקום. במקומו, זה לא מקום שלנו. ברוך כבוד, הכבוד זה המלכות, כבוד של השם ממקומו, בגלל שאנחנו לא משיגים אותו, וכן הגוף אינו משיג את הנשמה. עכשיו הוא לא משיג אותו, הוא לא נשוי, הוא עבד, הוא עבד כי ימלוך, יש מצב כזה בהבנות, אבל הגוף הוא לא עובד בהרמוניה עם הנשמה כל הזמן לפחות. ונחר שעשתה נשמה את שלה בגרותה, זה בגוף, נסיים רבותיי, אחרי שעשת הנשמה את שלה בגרותה זה בגוף, כלומר זיכוך של הגוף, כמו שהסבירנו בדרך השם, אז תשוב למקור העצמי, בסוד העדן. מי שלמד דרך השם צריך להגיע לעדן העליון, למה עדן התחתון זה כבר מפורש בגמרא, בשולחן ערוך. אבל מי שלמד מדרך השם והלאה, אז הוא כבר בגן עדן העליון. במה מדובר כאן? הוא יודע שנשמה היא לא פה בשביל להשכיל בלבד, לזכך, לטהר את הגוף ולעלות אותו ולהתייחס אל הגוף. זה העבודה האמיתית של הנשמה, העיקרית. חידוש של הרמח"ל בדרך השם. הזיכוך הוא עבודה עיקרית של נשמה בגוף. אז אחר כך, אז איפה היא צריכה ללכת? לתיקון של מה? לא, סחה פעולתה,
למקום הטהור והבדולח. זה ההיכלות. לא בלבנת ספיר שם, אלא בקודש קודשים הם נמצאים. זה העדן העליון. הוא יסביר בהמשך את העדן הזה. ועם כל זה לא לעולם. למה לא לעולם הנשמה תהיה בדבקות כזו? בגלל שהיא צריכה לחזור לגוף. זה עד הסוף האלף השישית, עד אלף השביעי, ואז הנשמה ממשיכה. אז עכשיו תבין למה הגוף זקוקה לו, שעד עכשיו היא רק עובדת בשבילו, והיא לוטה, והיא רק סובלת, והפעם לא שמחה. חוץ אולי בשמיני עצרת או ב... שלומדת תורה, אבל חוץ מזה, מה יש לה? אבל עכשיו, גם שם, היא צריכה להבין עכשיו את תורת רבנו הרמח"ל. אני אומר לכם, תיקונים חדשים של הרמח"ל, זה התורה של העדן העליון, זה העין לא ראתה. זה הדברים שאמר רבי עקיבא, זה הדברים שגילה בפרדס שם, שהביא אותם למקום החיבור האמיתי. לא מים מים, לא אלא מקום ש... שהוא עולם הבא, ש... שביום ההוא יש אחד מעריך באחד. אין לאב ורחל. אחד. אותם נשמות, גם שם, אז אם כן, גם שם זה מקרי. בינתיים עד שאני כמותך לשלמות ולתכלית שאני רוצה, שהוא עולם הבא. כי אם בעתיד לבוא תהיה בסוד עדן, לעולם, הנשמה תהיה עדן עולם, לא עדן עליון, אלא עדן עולם, דיינו נצחיות, כמו שהולך ומסביר. אך אתה, עדן עולם פרקים, זאת אומרת שפעם כששומעים, כל בוקר שומעים רבי שמעון בר יוחאי, וגם משיח הוא מגיע לישיבה של רבי שמעון, ככה כתוב ברקיע העליון שם, וכל בוקר. ואז רבי הבא, רבי חייא, הוא עשה עליית הנשמה 40 יום וכו', ככה מסביר הזוהר בראשית, ונדבק ל... ועלה וראה את רבי שמעון, ונדבק לכיסא שלו. זה סיפור אולי, בשביל הרבה זה סיפור מהסרטים, אבל סיפור אמיתי זה. והסיפור הזה אומר שהרבי שמעון בר יוחאי תפס אותו, וכולם צהל, כשבאו משיח, הייתה רעדה כולם. נשמתו של משיח כמובן, והייתה רעדה גדולה, ואמרו לו זה שמחבר וכותב את תורתו של רבי שמעון, במדרשו של רבי שמעון, והוא אהוב למטה, הוא למעלה, ורבי שמעון, רבי חייא, רבי חייא, לא רבי אבא, רבי חייא, רבי אבא זה כותב, כותב, אנחנו רואים אותו רק בסוף, רבי חייא. על כל פנים, הנה, רואים פעם, שם זה לפעמים, מה זה בוקר? בחצות לילה, אז כתוב שם שכמובן הוא יורד ומשתעשע. תיקון רחל, תיקון לאה, שכינה יורדת, מתעברת, ואימי, בגן עדן, זה נשמות הצדיקים. איפה? בתחתון? לא, זה נשמות של מעלה, שם יש לה זיווג עם כל אחד ואחד. עד כאן ברוך אני לעולם, אמן ואמן.